לגדול בידיים טובות. במקום קסום, טבעי וירוק, נמצאת גינת הפלאים. מלאה ברינה, הרמוניה וצחוק, ציפורים, משאלות ופרחים. שם הטבע שר, בריא ומאושר. את מנגינת היקום, את שירת הבריאה, בשמחה והמון חיוכים. באוויר הצח נרקוד ונפרח, ונזמין גם את כל הילדים. והכל מתגשם, כאן חי ונושם, בגינת הפלאים של רינת, בגינת הפלאים של רינת. פתוח! שלום, סבא. שלום, רינת, מתוקה. מה שלומך? מצוין, מה שלומך? שלומי מצולן. רואים, בדיוק בשביל זה הבאתי תפוז. תפוז יוצא מהכלל, זה מלא בוויטמין C. מלא בריאות. בואי נאכל אותו. כמובן. אוח, אני כל כך אוהב תפוזים. גם אני. אין דברים יותר טובים מאשר הדברים של הטבע. נכון. בבקשה, סבוש. תודה רבה רבה. לבריאות. טעים? טעם של פעם. אני כבר חוזרת. לאן את הולכת? לזרוק את הקליפות בפח. לא, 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 לא. לא זורקים את הקליפות לפח. מה? את רואה מה בניתי פה? מה זה? מיכל מיוחד. במיכל הזה. אנחנו נזרוק את כל הקליפות, יחד עם כל שאריות המזון, עד שזה יהפך לדשן. דשן לצמחים שבגינה? בוודאי, וככה נחזיר את הכוח לטבע. סבא, אתה גאון, נחזיר את הכוח לטבע. נכון, ועכשיו להחזיר את הקליפות למיכל. כמובן. אך, אני בטוח שהשושנית שלי מאוד מאוד תשמח לדשן הזה. סבא, יש לך שושנית? מה, לא סיפרתי לך על השושנית האדומה שלי? אני בכלל לא ידעתי שיש לך שושנית אדומה. איפה המשקפיים שלי? על הראש שלך. על הראש, אני אשתגע. עכשיו הכל על הכיפק. כן. אז השושנית האדומה שלי הופיעה לי על האחד ונעלמה. מה? כאילו היא לא נטועה בכלל באדמה. איך זה ייתכן? כן, היא פרחה לה ולא ראיתי אותה יותר. סבא, אולי מישהו כתב אותה. לא, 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 אני לא יודע. לפעמים אני מתגעגע כל כך. ראיתי בחיי רק שושנית אחת כזו. שושנית אדומה. אדומה. נשמע ממש קסום. ויותר לא ראיתי יותר. סבא, ספר לי עוד. כל כך מתגעגע. תנוח, סבא. אני בינתיים אקח את המיכל, אשים אותו בגינה. יופי. אני אניח אותך כאן. מצוין. ועכשיו בוא נראה מה אפשר לשים בפנים. קליפות של תפוז, מצוין. זרדים ועלים ישנים. מצוין. ועוד קצת עלים בשביל... יו! אני לא מאמינה. שושנית? איך את יודעת את שמי? שושן צחור כל הזמן מתהלך פה בגינה ולוחש את שמך. הוא קורא לך שושנית, שושנית. תפסיקי, אני תכף אסמיק. תסמיקי, זאת בדיחה טובה. איך את יכולה להסמיק? את הרי גם ככה סמוקה. את אדומה. נכון, ואני כבר הולכת. להתראות. רגע, למה את הולכת כל כך מהר? בואי לגור איתנו פה בגינה. אני לא יכולה. האדמה כאן יבשה. נכון, את צודקת. בחורף האחרון כמעט ולא ירד גשם. לכן האדמה יבשה. נכון, ואני זקוקה למים, לאדמה דשנה. את יודעת? סבא שלי ואני מכינים דשן. רוצה לראות? כן. בואי. את רואה? זה המיכל של הדשן, וצריך להכניס לתוכו כל מיני דברים מהטבע.
עלים יבשים, קליפות של פירות וירקות, וגם קצת אדמה, וטיפה מים, ואחרי זמן מה, הכל מתפרק והופך לדשן. דשן כל כך טעים. את יודעת, אם תהיה לך סבלנות ותישארי לגור איתנו בגינה, אז תוכלי לקבל מהדשן הכי מדושן והכי טעים בעולם. נפלא. רגע, את לא אמרת לי איך קוראים לך. אה, נכון, שכחתי. נעים מאוד, אני רינת. מצטערת, אני עוקצנית. עוקצנית? לא נורא, אפשר לערוך היכרות בדרך אחרת. איך? שירים. את אוהבת שירים? מאוד. גם אני. אני אוהבת לשיר בטבע המון. רוצה שאני אשיר לך? אני אשמח. את יודעת, יש לך עלי כותרת פשוט מקסימים. תודה רבה. גברת מגונדרת היא גברת שושנה, בואי שבי עמנו ותגורי בגינה. גבעול זקוף הכל אסוף ממש תוקמנית, מהלכת בחצר כמו רקדנית. מתנועת באיזון תמיד כה מושלם, מפיצה ריחות טובים בכל העולם. אין מקום לטעויות כי בין החוכים האחת היחידה וכולם שם פורחים. חשוב בטבע ובגינה, מבשמת, מקשטת, רעננה, מתפנקת לי בנחת ותמיד אפשרי לפנק אותי בעוד מנה של דשן טרי. מעליי עלי הכותרת, מאטרים לי את הראש כמו בסרט. אני מלכה שושנית, מיישנית ויפה, עם כתר אדמוני לתפארת. העלים עליה כותרת, יעטרו לה את הראש כמו סרט. אני מלכה אמיתית, מיישנית ויפה, עם כתר אדמוני לתפארת. שושנית ולעלים של כותרת. תודה לך, שושני. תודה, רינת, זה היה נפלא. תודה רבה. ועכשיו אני חייבת... ללכת. אני יודעת. להתראות! שושני, אני מקווה שתשובי לבקר בגינה שלנו. להתראות. רינת! סבא! איך אתה מרגיש? אני מרגיש הרבה, הרבה, הרבה יותר טוב. זה בדיוק מה שהייתי צריך. הייתי צריך מנוחה. ותפוז. יופי. מה עושה פה הביכל הזה? אני הוצאתי אותו והכנסתי לתוכו המון המון דברים מהטבע. יופי. עכשיו את יודעת מה? ניכנס הביתה, נשתה כוס תה חם. רעיון מצוין. רעיון נפלא. סבא? זהירות, סבא. נמצאת גינת הפלאים, מלאה ברינה, הרמוניה וצחוק, ציפורים, משאלות ופרחים. שם הטבע שר, בריא ומאושר, את מנגינת היקום, את שירת הבריאה, בשמחה והמון חיוכים. באה